אוקיי, הגענו לחלק שני, ותראו את הג'ל הזה. זה בטיקטוק. ווואי, אומייגאד. זה כבר היה שבור. אוקיי. וואי, תראו מה קרה. אימא'לה. טוב, תראו, זה הכי. וואי, אימא'לה, זה מבולגני כזה, זורקת ככה. יואו, היא נורמלית? טוב, לא משנה, בואו נתחיל. את המקרבר וזה, צ'וב, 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 ואז מי? אפשר אולי עוד פעם הבאה שאני אעשה לך? אגיד לך, אני רואה סרטונים רק כדי לנסות להתאפר, לא כדי לאפר את אבא שלי. פעם הפרתי את אבא שלי, כזה הפרתי מושלם, והוא פשוט נוגע, זה מושלם, אבל אני ממש מתעצבן. והוא כזה, ואני אמרתי לו, אבא זה נוגע. תביני? אחרי זה אני עושה לך מהפך אם יהיה לו זמן. אם אבא לא יגיד לי בואי, אז יאללה. ואז אנחנו מסדרות פה, כי זה מבולגן. בואי נסדר עכשיו. לא, קודם אני עושה לך, ואז את לי. ותגידי לי מה כל דבר, כי אני לא כזה יודעת את כל הצורה, בלה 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 שלך. בואי צלחתי, אני ארחם אותך. טוב, לקח 24/7, אז יאללה, בואו נקרא את זה. ארם סם סם, ארם סם סם, גולי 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 רם סם סם, ארם סם סם, ארם סם סם, ארם סם סם, גולי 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 רם סם. בואו תראו את הסטייל שלי. יאללה, עכשיו אני עושה לך. אני לא אוהבת את זה. אני עושה לך. אין מה לעשות. מובילת. אני לא מטופלת אחרי ככה. טוב, יאללה, בסטוס הבא, תראו שהכל מסודר פה.